אז אודליה, תודה רבה לך שהגעת, ובוקר טוב לדני אילני מאופק חדש. אנחנו מדברים על הקמת אתרי אינטרנט לעסקים. אני חושבת שהיום אין עסק שמכבד עצמו, שאין לו אתר אינטרנט משל עצמו. זה לא מדויק. אוקיי. היום יש בישראל מעל ל-80% גולשים באינטרנט. זה אחוז גבוה מאוד יחסית לעולם, אבל קשה להאמין, אבל רק קצת יותר מ-50% מבעלי העסקים יש להם אתרים. כן? לי נראה כאילו כל מוכר פרחים הכי זוטר ואילך, יש לו אתר באינטרנט. וזה נראה לי לגיטימי, כן? ישראל גדלה וזה נראה אמנם כך, אבל לא. להרבה מאוד עסקים אין, למשל לעורכי דין, אני חושב של-30-40% מעורכי הדין. אני חושבת שבמקצועות החופשיים אין, אבל בשאר הדברים יש. אבל גם תמצא הרבה קוסמטיקאיות ועוסקות בעיסויים, מארגני טיולים שאפילו להם, ויש להם הרבה מה להראות, לא תמיד יש אתר אינטרנט, וחשוב מאוד לכל אחד שיהיה לו אתר. יש אמרה היום שהיא מאוד מקובלת, אין לך אתר, אתה לא קיים. אז זהו, לגמרי. אם פעם זה היה אני לא יודעת אם אני יכולה לזה, בדפי זהב, אמרו לי שאני יכולה להגיד, אז דפי זהב, היום אם אתה לא באינטרנט, אז אתה בעצם לא קיים. נכון. כל דבר היום, זה לא משנה מה אני מחפשת, אני ישר מקלידה ועושה חיפוש. נכון. לגמרי. ובעבר, ואולי בגלל זה יש היום בעיה שלא לכולם יש, בעבר לבנות אתר אינטרנט היה תהליך ארוך, יקר מאוד, צריך הרבה תוכניתנים ואנשי תכנים. היום התהליך הזה הוא מאוד מאוד קצר. מאוד קצר, מה זה אומר? מהרגע שהחלטתי, ויש אצלי חומרים, אספתי חומרים, אני מביאה לחברה כמו שלך, כמה זמן לוקח לכם לבנות אתר? אני מאוד נזהר בתשובה. כן. כי פעם הייתי אומר, תוך יום-יומיים אני אקים לכם אתר, היום אני מאוד נזהר. זה אכן תוך יום-יומיים, אחרי שהתכנים יועברו כן, אז לכן כבר ככה קיצרתי ואמרתי, התכנים הם אצלי ואני מאורגנת. ממש, היום זה מערכות ניהול תוכן, שאפשר במספר שעות, יום, יומיים, לבנות אתר אינטרנט ולהעלות אותו לאוויר. כשאני בונה אתר אינטרנט, על מה אני צריכה לשים דגש? אני מניחה שיש דברים שהם must באתר. כן, קודם כל חייבים לקבוע את המטרות, חייבים לקבוע מי אוכלוסיית היעד, צריך מאוד להיזהר. לבעל האתר, בעל המקצוע, מאוד ברור מה הוא עושה. הוא חושב שכולם מבינים מעצם הכותרת של המקצוע שלו. אז בעצם שהפרופיל יהיה ברור וחד משמעי. בשפה שכולם יבינו, שהאתר יוביל מעמוד לעמוד בצורה נכונה. ופשוטה גם, ידידותית. בצורה פשוטה, לא להעמיס בהרבה תכנים. באינטרנט לאנשים יותר ממספר שניות, אין סבלנות להסתכל על מה הדבר הנוסף? זאת אומרת, פרופיל ממוקד. מה בנוסף? צור קשר, אני מניחה שזה א' ב', כאילו. ודאי, צור קשר חייב להיות. היום גם מאוד מקובל, כמעט לשים בכל עמוד צור קשר מקוצר. בשביל שלא יצטרכו להתחיל לדפדף. ושיוכלו מיד לפנות לשם, משפחה, טלפון ודואר אלקטרוני, וזה הכל. עכשיו, אני גם מבינה שבהרבה מאוד אתרים אוהבים להזין תכנים, כל פעם לעדכן בעצם, לעדכן את האתר. האם אני אדם שאין לו רקע טכני מי יודע מה, זאת אומרת, ידע בסיסי במחשבים, אתם יכולים לבנות לי פלטפורמה שאני לבד יכולה להזין נתונים חדשים באתר שלי. כן, ודאי, זה ההתקדמות היפה היום בעולם האינטרנט, עם מערכת ניהול תוכן. אם את יודעת להקליט קצת בוורד, את פשוט עושה העתק והדבק לאתר, ותוך שניות התוכן נמצא באתר. לא לשכוח להוסיף, זו תמונה יפה, אבל לא לעשות אתר רק עם תמונות, צריך לחשוב גם על גוגל. נכון, שזה פלאש ולכן הוא לא קורא, ולכן צריך הרבה מלל, כן. וחשוב מאוד, מאוד חשוב, לעדכן את האתר, וחשוב שהאתר יהיה מעודכן. שלא יהיה כתוב מחרתיים, 1/7/2009, יהיה אירוע כזה או אחר, מיד יצאו מהאתר שלה. לעדכן את הנתונים ושיהיו נכונים לרגע